תוכנת החזקה באינטרנט, שליפת עבודות. זהו מסך הפתיחה. לצורך כניסה, הקלדת שם משתמש וסיסמה רלוונטיים. ואנו נכנסים למערכת. אנחנו מגיעים ישר למוקד הקריאות. פה יש את כל הכפתורים שנעבור עליהם בהמשך, בסרטונים הבאים. כרגע אנחנו נמצאים במוקד קריאות. לחיצה פה על הפלוס ליד, ייפתחו לנו שתי שורות, הזמנת עבודות שבר, הזמנת עבודות החזקה מונעת. לחיצה על הזמנת עבודות שבר, יישלפו לנו כל הזמנות עבודות שבר הפתוחות במערכת. לחיצה פה על הזמנת עבודות החזקה מונעת, יישלפו לנו כל העבודות החזקה מונעת הפתוחות במערכת. אם נרצה לראות את שילוב של שתי השורות האלה, אנחנו נלך פה למוקד קריאות ונקבל את כל ההזמנות הפתוחות, גם החזקה מונעת וגם הזמנות עבודות שבר. כל שורה היא הזמנה, דאבל קליק על הזמנה אחת, על שורה אחת, יפתח לנו לתצוגה ולעדכון את כרטיס ההזמנה. פה אנחנו יכולים להוסיף הוראות לביצוע, תיאור תיקון, או בהמשך לעדכן עלויות, פריט, עובד, קבלן וכל הפרטים הרלוונטיים. המשך יום טוב.